יודע, מהתקופות הרעות בעצם אתה צומח לתקופות הרבה הרבה יותר טובות. ככה זה בחיים. היו ימים בהם חיפשתי אהבה, במקומות בהם אפשר למצוא רק עצב. כשאתה שר חיפשתי אהבה ומצאתי עצב, מתקשר לך לשנה, שנתיים האחרונות, לקושי שעברת? זה שיר אהבה, לא לתקופה. שיר האהבה, לילות ארוכים, הוא הקליפ הראשון שמשה פרץ מצלם, מאז החל לבצע עבודות שירות בעקבות הרשעתו בהעלמות מס. אני שמח שגם הפרק הזה יסתיים. 10 שנים זה נמשך ונמשך ונמשך. יסתיים בעבודות שירות. פרץ הודה בהעלמות מס של כ1,000,000 שקלים, וכעת הוא נוסע כל בוקר לבית אבות בראשון לציון לרצות את 4 חודשי עבודות השירות שלו. כמה זה קשה? זה עכשיו בכלל לא קשה. אוקיי. קודם כל כי גיליתי שזה מקום מדהים. גיליתי שיש שם בני אדם, אנשים טובים, שמחייכים לך, שמברכים אותך. ואז שכבר חשבתי לוותר על האמת, זה חוג של ריפוי ועיסוק, שנמצאים שם זקנים, מאוד חביבים, שמכירים אותי, שמברכים אותי, שחשוב להם שאני אגיד להם בוקר טוב, והם מדברים על זה כל היום, והם משבחים אותי, וגם נותנים לי טיפים מהחיים. בשנה החולפת השיר של משה פרץ, טיסה 5325, נבחר בין 5 השירים המצליחים של 2016. טיסה 5325, אני כבר מתרגש. 632 ממשיכים לבית קפה. פרץ אהב את הפרודיה של אסי כהן בארץ נהדרת עם דדי דדון שצחק על השיר שלו. מתוקה מהחיים. דדי דדון, ויבקתי אותו ואמרתי לו שזה גאוני, שהם עשו פרודיה מקסימה. וזה ממשיכים. לא, אבל זה הצחיק אותך הפרודיה? זה הצחיק אותי מאוד. גם עשיתי שיתוף בעמוד הפייסבוק שלי. משה פרץ נרגש שפרשת המיסים סוף סוף מאחוריו, והאלבום מחדש שיצא בקרוב לפניו. חדש, אחרי 2017, עיבודים חדשים, שירים חדשים, שמחה. זה מה שאני רוצה, זה מה שאני מרגיש.